ערב טוב לכולם. אנחנו רואים כל מיני פרצופים טובים בקהל, וזה טוב וחשוב. הערב הזה, היום הזה, הוא אירוע זיכרון. אירוע זיכרון, זיכרון ראשון לחבר יקר וגיבור שהלך בטרם עת. זה לא בדיוק ערב ספרותי, אירוע ספרותי מן המין הקלאסי שיוצאים ככה בשעת ערב. אנחנו לא מבטיחים זר של שושנים, יש קוצים, יש לא מעט קוצים בדרך הזאת אצל החבר הזה. וחלף חודש, חלף חודש ימים מאז מאז הפטירה, וזה כלום. כלומר, אנחנו עדיין בשלבי ההלם הראשוניים. חביבה, יוסף ואנוכי וכמובן אנשים נוספים, אבל מצאנו את החברותה הזאת שחביבה תמיד מדברת עליה. אנחנו עדיין ניצבים על פי תהום, ממש נשמטה מאיתנו הקרקע, נפתחה תחתנו איזו דלת, לא היינו מוכנים לזה, למרות שהיו את כל הסימנים לכך, אבל גם היו את כל הסימנים לכך שיחזקאל ימשיך וישרוד, והוא פשוט הלך. הוא הפתיע אותנו, למרות שהוא היה חולה מאוד, הלב שלו לא היה במצב, הוא לא לקח את התרופות מכל מיני סיבות, אבל הוא שרד והמשיך, הוא כבר שרד הרבה מאוד דברים אחרים בחיים שלו, אז לזה לא ציפינו. יחזקאל תמיד בכל אירוע שארגנתי לו, שארגנו לו, תמיד היה איזה פשלה, היה משהו שלא בן אמר, אתה רואה? זה המזל שלי. זה אני הבאתי את זה, ולכן זה לא קורה. אז איציק שושן, המוזיקאי, חולה. חולה מאוד. עכשיו אני מחייך, אבל לפני שעה ומשהו לא חייכתי. ויכולתי רק להגיד ליחזקאל, אתה צודק. נו די, תפסיק. די עם זה. אבל זה בסדר, אנחנו... יש לנו המון המון מה לעשות ביחד. אריאל, המוזיקה... הכל עובד? כמה דקות נקרא. אוקיי, כרגע הסאונד לא מחובר. יש מצגת. יש מצגת, בסדר. והיא עובדת, נכון? כן. אז רק תגידי אותה שתהיה על כל המסך. אפשר להיות חצוף ולבקש משהו? כן. תציג את עצמך בבקשה. טוב, אז אין מה לגמרי. יש לה אירוע את המוזיקה שלו. טוב, אז אנחנו, עד שיגיע הסאונד, שיגיעו הקולות, אז אנחנו רצינו להתחיל, שלושתנו בסבב, ואני מכבד אותך חביבה להתחיל. ראשית, מפגשך עם האדם הזה ששמו יחזקאל קדמי, זיכרונו לברכה. תלך, תציג את עצמך, אתה יושב. אנחנו עכשיו נספר על עצמנו כשנדבר בד בבד. זהו, אנחנו לא מציגים את עצמנו כי אמרנו זה גם אירוע 30, זה לא רק... אז אבל אנחנו נציג את עצמנו תוך כדי. והמנחד שבאירוע, איך שעמדנו ליד הקבר הפתוח של יחזקאל וראינו אותו מורד אל הבור והעצי האורן כבר משקיפים והוא בדיוק מתחת למעקה הברזל בחוד הזה במין איזה פינה כזאת בקרן זווית וחשבנו מה יהיה בשבעה, מה יהיה בשלושים ואני חושבת שהטלפון הראשון שלי היה לאפי בנייה ושצריך להודות לו
אני חושבת שבאמת לא, לא כל, כל, לא כל בית ולא כל מקום בצורה מיידית. אני אומרת לו, אני מחפשת מקום לעשות 30 לחזקה, והוא מיד אמר כן. אז אפי, תודה רבה לך. בכלל, תודה על כל הדרך בנושא השירה והמוזיקה המזרחית. אז אני ככה, אני פשוט הייתי צריכה בעצם להרצות, הייתי צריכה, בניתי לעצמי הרצאה על מוזיקה, שירה ואומנות מזרחית. זה היה באזור 2003, משהו כזה, או קצת לפני כן, ואני כבר זוכרת שתוך כדי שעבדתי, זאת הייתה אנתולוגיה של סמי שיטרית שיושב כאן, ונתקלתי בשיר הזה של יחזקאל קדמי, שממש צמרר אותי, ואמרתי, איך יכול להיות שאני לא מכירה אדם כזה? זהו, והסיפור היה שבאמת גם כל הספר, דרך אגב, אותו ספר מקושקש עם כל הטלפונים שהתקשרתי לקדמי בירושלים, וניסיון לאתר אותו, ועד שהגעתי לטלפון של אחיו נאג'י, שבאמת הם שניהם הגיעו, כן, נאג'י יושב כאן, והגעתם שניכם, וככה הייתה ההיכרות הראשונה עם הדמות הכל כך מלאת חיים ושמחה ומוארת, הבת הצחוק הזאת שהייתה ליחזקאל, זה היה משהו שלא נתפס. ישר הרגשתי שהליבי יוצא לאדם המיוחד הזה. ומאז התחיל קשר מאוד קרוב, קשר של ידידות, קשר של טלפונים וסיפורים וידידות, קשר שבעצם בהדרגה התרחב לכל ה... אני הכרתי את הרשת שלו והוא הכיר את הרשת שלי. כלומר, אני ידעתי שיחזקאל תמיד מכנה אנשים, חצי מהאנשים הוא מכנה אותם בשמות וחצי בכינויים. זאת אומרת, לאנשים מסוימים היה שם ולאנשים מסוימים היה כינוי. כמו למשל הרוסייה, השוער, וכאילו, וידעתי, כאילו זה, ותמיד זה עניין אותי לדעת, כאילו, מה אתה עושה כדי שיהיה לך שם, ואיך אתה נמצא כשיש לך כינוי. וזה מאוד, זה היה אחד הדברים הכי מעניינים בעולם שלו, וכמו הסיפור, אני גם דאגתי שהוא לא קורא לי מאחורי אגב, רק הפרופסור, אבל קיוויתי שהוא קורא לי גם חביבה. אז לא ידעתי את התשובה. אני יכול להעיד שלא. אז מה שכן, שתי שאלות ראשונות ששאלתי אותו, בזה אני אחרי כן אני אעביר את המיקרופון. כשהכרתי אותו, אז באמת היו לי כמה שאלות ראשונות, ואחת השאלות, אני חושבת שגם כתבתי על זה, מה פשר השם הזה? רחילה מזרחית אחות לעמוד העיר. והוא ענה לי את התשובה שכבר כתבתי עליה, הוא אמר לי שהוא היה שוער באוניברסיטה והוא ראה את הבנות המזרחיות תמיד באות מבוישות כמו צל ואת הבנות האשכנזיות באות בגאווה וברגל קלה ונחרטה בו בושה בשביל הבנות האלה וכך הוא קרא לשם, וזה נורא נורא נגע בי קודם כל כי מיד זכרתי איך הייתי כשאני באתי בת 18 לאוניברסיטה העברית והרגשתי שהוא כאילו תפס משהו באיזה סוג מסוים של... תפס את זה מאוד עמוק. ושנית, נגע בי שהוא היה אדם שכותב שירה ושהוא היה שוער. ונזכרתי שבמשנה מדובר על זה, ובגמרא, בערכים, משורר ששיער ושוער ששורר דינו מיתה. כאילו, מבחינת החוקים של הלווים במקדש, הלווים היו נחלקים לאלה שכותבים שירים ולאלה שפותחים את השערים במקדש. ולכן, אמרו, משורר ששיער, כלומר, שפותח את השער במקום לכתוב שירה, חייב מיטה, ושוער, שהחליט להיות משורר, גם חייב מיטה. אז יחזקאל התחייב מיטה, כי אני לא רוצה להגיד שהוא התחייב מיטה, אבל הוא עשה משהו מסוכן, כיוון שהוא היה גם שוער וגם משורר. והשאלה השנייה ששאלתי אותו, איך זה יכול להיות שאתה כותב בסגנון הזה, שהוא כל כך סגנון של אורי צבי גרינברג, איך נולדת כמשורר? הוא סיפר לי שהוא היה עובד בבית, במסגריה, ושבאותה זמן שהוא עבד, הוא היה כאילו לפעמים צריך לנקות דברים בעיתונים, והתגלגלו כל מיני עיתונים על הרצפה. והיה שם בדיוק עיתון גיליון של יום העצמאות, והיה כתוב שם בגדול השיר של אורי צבי גרינברג. והוא קרא איזה אומר שהוא נכנס לאקסטאז, הוא כמעט התעלף כשהוא קרא את השיר הזה, והוא מיד אחר כך הרגיש כמו משוגע, שכל מה שהוא רוצה לעשות בחיים זה לכתוב שירה. אז זה סיפור מדהים.
והדבר המדהים הוא שבעצם זה גם היה גיליון המעצמאות, אותה עצמאות שיחזקאל אף פעם לא חווה ולא חגג בזיקה למדינת ישראל. הדבר המדהים הוא שהוא צבי גרינברג בסופו של דבר, המטריצות הגדולות הרחבות של השירה שלו, זה היה השירה של השואה, ובסופו של דבר יחזקאל לוקח את כל הדפוס הזה, והופך אותו בצורה מודעת או לא מודעת, בוא נגיד שגם מודעת, לא ניתן לו רק את הזה, למסגרת של השירה של הקינה הגדולה שלו על יהדות המזרח. אז זה שני הדברים הראשונים שרציתי להגיד. ואחר כך התגלגל הקשר האישי, שהוא כל כך התעמק, ודרך החיים בעצם יזמתי את פסטיבל קצה במצפה רמון. ורמרתי, נקרא לזה קצה, ונביא גם כל מיני אנשים שהם פחות כאילו נמצאים ברדאר המרכזי, ולכן גם איתרתי את יוסף עוזר, שגם לא איתרתי אותו טוב אישית, והזמנתי אותו, ורק בפסטיבל הסתבר שבעצם הם שניהם גרים באותה שכונה בנווה יעקב, וכך בעצם התחילה להיבנות החברות, החברות שהייתה חברות לשעת חירום, לשעת צורך, שיחזקאל יכול להתקשר ולהגיד שהוא צריך משהו. פומניתי, מגרגלת את זה על יוסף, שאומרת לו, תתקשר, אתה השכן שלו, תעשה ככה וככה, נכון? לא כעסת. אבל לפעמים גם אבא שלי גר בשוק ליד מחנה יהודה, והייתי אומרת לו, יחזקאל, תשמע לך לאבא שלי, ואני מסתדרת אחר כך עם אבא שלי, תעשה ככה, תעשה ככה. ובעצם למעשה פתאום הרגשנו, מה זאת חברות? חברות שנבנתה, רק אני יכולה להגיד, זה כמו הסיפור הזה עם התחרות של השכן והנגר, שכל פעם מישהו היה קם יותר מוקדם. אז אצל יחזקאל, אם לא הייתי עונה לו ב-6 בבוקר, למחרת היום מתקשר ב-5 בבוקר. אם לא הייתי עונה ב-5 בבוקר, עוד פעם אחת אמרתי לו, זה לא מגזם שהתקשרת אליי ברבע ל-4 בבוקר, זה אומר לי, כי לא ענית אתמול ב-5 בבוקר. פחות יותר היה הסגנון. יוסף, איך אתה הכרת את יחזקאל? חבר לנסיעה לאותו יום שירה שארגנה חביבה פדיה במצפה רמון, ואני רואה מישהו, אני אגיד לכם בכנות, הוא נראה קצת, מה הוא עושה שם? והוא נותן לי את הספר, אני פותח את הספר ואז הוא אומר, תיזהר לקרוא רק דף אחד, כי אתה עלול להתעלף. ואני קורא ואני מסתכל בו, ואני מנסה לקשר בין השורות שאני לא מכיר כמותן, לא בשפה, לא במקצב, לא במוזיקה, לא בתוכן. ואני מנסה לחבר את השורות האלה, ואני פותח את הספר מההתחלה, רגע, באיזה הוצאה זה יצא? למה לא ראיתי את הספר השמן הזה עד עכשיו? ואני פשוט המום. המום, וזה לא כל כך קל, כי יש עם אחד שונה מכל העמים, ודתו אינה, איך זה? כמו כל דתי המלך, זה עם המשוררים שהוא קנאי, והוא לא יכול לפרגן, והוא סותם וכן הלאה. איך אפשר פתאום לראות שורות של אחרים ולהגיד, זה משהו, והוא עומד חי לפניך? התאהבתי בו על המקום. הזמן שלו הוא קרא את השירים שלו במצפה רמון, מי שהיה שם, כמו אירוע שאי אפשר, קשה מאוד להכיל אותו במילים, בלתי ניתן להגדרה. מעולם לא היה בספרות העברית, אולי היו בימים קדומים, שנביא אומר משהו וכולם נכנסים מסביב לאיזה טרנס. לא סתם טרנס. כולנו בחינו. היו שם כ-200 איש, הייתי עם מצלמת וידאו עם קלטת של סוני ישנה, כזאת שמנה גדולה. ואני רואה שהוא בוכה, ואני מזיל דמעות, וגם הפרופסורית שמה היא נבוכה ביותר. היא ניגשת, רוצה לתת לו מים, והיא חוזרת, ואני נחנק, מה יקרה עכשיו? אף פעם לא ראיתי דבר כזה שכשמישהו קורא שירה,
זה באמת. זה לא ריטואל שבבית הסופר יושבים ואחרי זה עושים ככה בידיים, נשמע הכל כשהאוויר נדחק בין שני כפות הידיים ואומרים תודה ויש מילים לועזיות. לא, זה על באמת. הוא בוכה, ואני מפנה את המצלמה, ו-200 איש בוכים. יכול להיות שתראו את זה. אז אני אנעל את החלק שלי בכך שכשאני רואה שהוא, עברתי את הזמן, כשאני עובר, רואה שהוא, אנחנו גרים ביחד, אני יכול להגיד לכם שלאט לאט, אשתי שיושבת כאן, ידע את כל פרטי האוכל שלו, אסור, איך קוראים למילה הזאת, אסור שיהיה באוכל, לא עולה לי כרגע, גלוטומט, ו-122, וכל מיני דברים כאלה. הוא ידע בדיוק איזה יין הוא שותה ואיזה ירקות יבואו לחלקו. הוא היה מאוד מאוד מעודן, מאוד מסודר. אדם שנזרק בגיל 14 לחיות את חייו, שידע שללכת להעיק על ההורים שלו הוא לא ילך ויעיק. הרגישות שלו הייתה אדירה, אני אסיים בשני סיפורים קטנטנים. או סיפור אחד בינתיים. באחד ממש לפני, פחות מחודש לפני שהוא נפטר, היה אצלי בבית, היה גם לפני, אחרי כן, אבל באותו אירוע אנחנו ישבנו על ניקוד של אחד השירים שלו, ישבנו המון פעמים, ישבנו שעות, ומפני שאנחנו אחר כך נרחב ונדבר על השורות שלו, אני מקווה, השפה שלו והלשון שלו, והוא די עמד על זה שזכותו המלאה היא שהמילה הזאת תהיה מנוקדת דווקא כך והיא תהיה נהגת דווקא כך ולא אחרת, ולכן אחד הדברים שיחסרו לנו זה מה יקרה עם השירים שנכון צילמנו ונכון תיעדנו ונכון חלק קטן, קטן, קטן מאוד יחסית הקלדתי ביחד איתו והוא ראה ואמרתי לו אתה צריך לשבת איתי כי אני צריך לראות את המילים איתך, יש פה מילה שאני לא יודע אם אתה מתכוון כך או כך, אפשר לקרוא אותה כך או כך. וזה לא היה פשוט, עד שלקח לי זמן ולמדתי את המוזיקה המאוד מיוחדת שלו, כדי לזהות את המילים, לא, כאן לא יכול להיות שזה רוח, אלא זה דווקא רווח, וכאן המילה רווח לא, היא לא רווח, היא רוח. וצריך לדעת את זה, זה לא פשוט, כי הכתב שלו היה סוער, וכולו, אני אסיים בסיפור הקטן. הוא היה, היינו ביחד בבית, בסערת נפשו, אחרי שאנחנו כבר ישבנו שעות ועייפים, אומר, אתה יודע מה? בוא לכביש למעלה. הבית אצלנו נמצא במפלס, ולעלות לכביש יש משהו כמו 100 וכמה מדרגות. אנחנו עולים במדרגות. אני רוצה להראות לך שם משהו בכביש. מה הוא יכול להראות לי בכביש? אז אם הוא מצא שם שקל, אז שירים אותו. אז אנחנו מגיעים לכביש, הוא מתקופה, והוא אומר, רגע, אני אגיד לך איפה זה. הנה זה פה, פרח שנובט בין הסדקים שהזפת בהם נבקעת, אבל הפרח נמצא באמצע הכביש. אתה רואה את הפרח הזה? כמה מכוניות דורסות אותו, אבל הוא חי פה, זה לא מזיז לו, זה אני. אז ביקשו שנציג את עצמי, אז באמת נציג את כולנו, אז חביבה פדיה, משוררת וחוקרת ספרות ויוסף משורר ועוד הרבה דברים טובים. ואני, תכף אני ארחיב. איזה יוסף? זה, יוסף עוזר. יוסף עוזר, חביבה פדיה וילחי סלומון, מופיע גם בקומוניקה של האירוע. אבל משורר שעוד דברים הוא חייב מיטה. יפה. ואני אלחי סלומון, משורר ומבקר ספרות ועוד כל מיני דברים. אבל מה ש אנחנו בעצם נמצאים כאן בשדה של סמלים. אני זוכר לשבת כאן באמצע, הנה אתם רואים, בין שני האנשים האלה ומול כל מיני אנשים אחרים בקהל, ויש כאן האנשים האלה שאנחנו נמצאים בתוכם,
הם סמלים. ויחזקאל היה הסמל הגדול מכולם. יחזקאל היה סמל של המצב המזרחי. יחזקאל היה כל חייו, אכן חוליינו הוא נסע ומחובנו סבלם. הוא נסע על גבו ועל גופו ובנפשו את את כל חוליי החברה, את כל פגעים שונים שהוא ספג מהחברה הישראלית במהלך חייו. והאנשים שאני נמצא כאן איתם היום, ואני מקווה שאני קצת זוכה להתקרב למדרגתם, הם גיבורים. וגם בקהל יושבים כאן אנשים כאלה. וחביבה הזכרת למשל את בית הקונפדרציה, אז הקשר של אפי עם יחזקאל וההיענות שלו מיד, כי יחזקאל אסף סביבו אנשים מאוד מאוד מיוחדים, אנשים צדיקים במובן הראשוני ביותר של המילה, אנשים שעזרו לו בלי יכולת, אנשים שהם בעצמם נמצאים בשולי החיים ומבחינות כאלה ואחרות. ובעצם אתה רואה, אני אמרתי בלוויה, איך כולנו חיבקנו את הסיטואציה הזאת של יחזקאל ועזרנו אחד לשני. ואני אמרתי, הלוואי שלמעלה בחלונות הגבוהים, כן, לא רחוק מכאן, היו לומדים מהאנשים הקטנים, מהאנשים הפשוטים, ובראש ובראשונה מיחזקאל, הסיפור הזה שיוסף מספר. ויחזקאל, הפלא הגדול שלו היה שהוא עבר ויה דולורוזה שמעטים היו שורדים אותה, ולרגע הוא לא התחספס. וזה היה האסון שלו, השוער ששורר. הוא הלך את כל סבלות החיים בתור ילד, הוא נשאר ילד נצחי, ולכן הכאב היה כל כך עצום תמיד, והאבל היה כל כך גדול, ואי המוכנות לקבל את גזירות הגורל, ולכן אולי הוא גם שרד והחזיק מעמד, מכיוון שהוא ראה בחיים שלו, ואני לא רוצה לעשות אנלוגיות לכל מיני סיטואציות היסטוריות אחרות, אבל הוא ראה בחיים שלו ובשירה שלו עדות. עדות לדורות הבאים של מה שהוא ומשפחתו וקרוביו שאת חלקם רואים כאן במצגת עברו בגלל נסיבות אלגוריות של החברה הישראלית והסיפור שלה, הסיפור התרבותי שלה. והמקרה הזה של יחזקאל הוא דוגמה מובהקת לכך שכשאין שיח מזרחי, יש כאב מזרחי ומאבק מזרחי וקריאה לצדק מזרחי. אצל יחזקאל זה לא היה פרפראות ופרפרזות שמתפרסמות בעיתונים. הוא לא, איך הוא אמר תמיד, הוא לא, אני לא כותב על הדברים, אני כותב את הדברים. הדברים היו בבשר החי והוא נפל. זה חלל שלנו שנפל לפני חודש ימים, והשאירנו את המורשת הזאת. איך אני הכרתי את יחזקאל? בהקשר מסוים, אני לא זוכר באיזה הקשר, חיפשתי טקסטים של קינה, של קינה, קינה מזרחית, ונזכרתי שראיתי בספר של קצי האלון איזה דוגמה מעניינת, ודפדפתי ודפדפתי ומצאתי את יחזקאל קדמי, וקראתי את המאמר המצוין של הרצל שנמצא איתנו כאן, המשורר הרצל חקק שכתב עליו את המאמר הראשון, קראתי את המאמר הזה, ואחר כך הבנתי שלחביב הפדיה יש קשר איתו, ודרכך קיבלתי את הטלפון שלו. אז השיחה התמשכה והתמשכה, שעתיים. שעתיים, ככה זה היה שיחות עם יחזקאל. אין סוף ואין התחלה. וכמו שאתה... כמו שחביב המזכירה, הקול הזה, הקול שלו חסר. והוא בכה, הוא בכה, בשיחה הוא בכה, הוא סיפר לי על החיים שלו והוא בכה. שיחה ראשונה שאנחנו מדברים והוא בוכה כמו ילד, בן 62 הוא היה אז, 63, והוא בוכה ואני נבהל ואני אומר לו, אל תבכה, יחזקאל, תרגע. הוא אומר לי, לא, חי, אני והבכי שלי אחד, אני כל הזמן בוכה, תמיד אני בוכה.
גם כשאני לא בוכה, אני בוכה. וגם כשאני בוכה, אני לא... אני. אני והבכי שלי אחד, ויש לו כאן שירים רבים מאוד על, על הבכי הזה. וכך התחלנו את הקשר. אבל היחזקאל קדמי היה תנאי אחד מאוד מאוד חשוב ומרכזי בקשר שלו עם אדם מסוים. וזה מחויבות. והוא אמר תמיד, החיים פגעו בי, זרקו אותי. אני מוכן להיות בקשר רק עם בן אדם שיהיה מחויב אליי באופן המלא ביותר. ואתה תעשה את השיקולים. כמה פעמים הוא אמר לי, כשאני לא עניתי לו לאיזה טלפון, אז הוא כותב לי, יודע, זהו, אלך, נגמר הקשר בינינו. לא עניתי לטלפון, 2-3, זהו. ואם הוא היה יודע מה עברתי באותו זמן, ואיזה, איפה הייתי, ורצתי באוניברסיטה, ושיעורים, וטטטה, ואין אפשרות. אין, יכולת לשלוח הודעה. תמיד יכולת לעשות משהו. והוא צדק. אבל הוא אמר שהקשר, ואני יודע שגם הרב אברהם סוויסה יושב כאן, ואני יודע שגם לך הוא עשה את זה הרבה פעמים, הוא סיפר לי, אין, אתה חייב לצאת מהכולל עכשיו לענות לי, ואם לא, נכון הרב סוויסה? וניסיתי להסביר לו, אבל הוא אמר, אני לא בן אדם רגיל. אני לא בן אדם רגיל, וזה מה שאני דורש. ובשל הדרישה הזאת, בשנתיים האחרונות, וגם אשתי יכולה להעיד על כך, יחזקאל היה פס הקול של חיינו. למה הוא היה פס הקול של חיינו? כי אני גר במעלות תרשיחא בצפון, ויחזקאל גר כאן, בנווה יעקב, בקצה של ירושלים. אז זה היה בטלפון. וכמו ש... עולות בדמעות קצת. כמו שאשתי אמרה לי היום, זה היה ארוחת ערב עם הילדים ויחזקאל. זה היה להתארגן בבוקר לבית הספר ויחזקאל, הייתי שם אותו, רק אני צריך לטפל בילדים. אבל אם אני רוצה לנתק, הוא אחר כך יגיד, הרגשתי שאתה לא רוצה, הלך עלייך. אז הוא היה כל הזמן ברקע, וכל הזמן ברקע, והילדים שומעים סיפור, דברים מצחיקים ודברים מוזרים וסיפורי זוועות. אבל כולנו חיינו אותו והמשפחה נשמה אותו בשנתיים האחרונות, ובמובן הזה, הפס הקול הזה של החיים מאוד מאוד חסר. כי שוב, זה אדם שהוא נוכח ב-100%. זה לא אדם ש... טוב, היה לי איתו קשר כזה וכזה, ונפסק הקשר. שנתיים היינו, וזה נעלם. אנחנו עכשיו נשמע קטע מוזיקלי שיצר מוזיקאי שושן, שלא הגיע לכאן, גם גיבור, גיבור מזרחי גדול. וזה סוג של דקה דומייה לזכרו של יחזקאל. שושן יצר את השיר הזה לכבוד יחזקאל קדמי, והשיר הזה נקרא, ריקוד, הקטע המוזיקלי הזה נקרא ריקוד המוות. המילים שאתם תשמעו זה שושן בעצמו, והוא אומר במרוקאית משהו כמו וואה וואה עלה על חיה, וואי וואי על החיים, על החיים שלך. מוקדש ליחזקאל קדמי. Thank you.
השיר הבא נכתב לפני כ-30 שנה, ואני טוען שהוא מנבא את המהפכה המזרחית שאנחנו נמצאים בחובה בשנים הללו. אנחנו נקרא כל אחד שיר של חזקן. חדר מצוקה. חדר מצוקה. יום יבוא. יום. יבוא יום סער. יבוא יום סער. יום מבוא יום יבוא. מיני ימים רבים יבוא היום בסער. מהימים פנימה החדר יבוא היום בסער. באותו יום תסער גם הנפש ביום הסער. ובאשר אני בא, אותו יום סער, לחדר אני בא, אותו יום בסער. החדר חדר המצוקה, ומשפחתי בו שפופה, כאבלים במושב אבלותם. פני אבי ואימי, פני אחי ואחותי, כפני הסובל משחר יומו עד סוף עולמו. פנימה החדר אני בשחר ילדותי, ועודי בוכה בו כאשר בכיתי מעודי. פנימה החדר אני עתה בבגרותי, ועודי בוכה בו כאשר בכיתי מעודי. תמיד אשר הלכתי ותמיד אשר באתי, פנימה החדר בוכה נשארתי. אני פנימה החדר, גלמוד מראה פנימה החדר גלמוד. אור צל על התת הערפל בו, חשכת החשיכה הכבויה בו, אור פתילת המנורה דעך בו, לובן סיד קירות קהה בו, כל הרהיטים נפלו בו, כל הקישוטים נפלו בו, כל החלונות הושחרו בו, כל הדלתות חרקו בו. יום יבוא, יום, יבוא יום סער, יבוא יום סער, יום מבוא יום יבוא. יש בגשם סערת הטוב, אשר העומד באוויר נגדה, גם הוא נשטף בה. יש בגשם סערת הטוב, החדר עומד בה ואינו נשטף בה. יש בגשם סערת הטוב, יבשת הלחלוכית באוויר, החדר חללו דום, כל יבשה תדום. יש בגשם סערת הטוב, יש שמיים שחורים, תחולים, עומדים לנצח. יש בגשם סערת הטוב, יש חלקת שמיים, לבדה חשכה לנצח. הנהרה לא תפקוד בה, כי חלקת החדר בה. מן ימים רבים יבוא היום בסער, מהימים פנימה החדר יבוא היום בסער. שעת צהריים היא השעה, עיר ורחובותיה דמומים כמתים. בחדר צל ודיממת מוות כמימים ימים הימי החדר. צל בלובן סיד קירות, שתי מיטות עומדות לקירות. אמי ואבי יושבים במיטות, ואני בנם יושב במיטות בין אותם. אני בנם מלטף שיער ראשם, רוצה בנם לנחמם על ימי עולמם. ולא זז איבר בגופם עלי מיטות יושבם, כי אין כלל בנם שערם בשרם הוא אשר בידו נוטף להם. פשט, אדיש ליבם לבנם, אדיש גופם, גם ליבם אדיש לבנם, אך לעולם לא אדיש בחיים של הורים לבנם. ואני מדלג על הסוף. אחותי, אני ואבכי, בחדר ולילה ישראלי,
נוגה חדרי בחדרים, נוגה לילי בעולמים, אהבתיך חדרי, בלילי אהבתיך, לילי בלילי. בליל חדרי אדע לילי, מזור חדרי, כל דירי חדרי, כל דירי מלילי. מואר חדרי בליל, באור תום ירחי. בלילות חדרי רציתי שלילי יהיה נצחי. אך בלילות חדרי ידעתי סוף בוקרי. מי ששומע את השיר, הוא רואה ספר מודפס, אז צריך להזהיר עוד פעם, לא לטעות לחשוב, היה איש אחד, ישר, ידע איך מנהלים את המערכת הזאת, שולחים שיר למערכת של עיתון, וזוכים לאהדה, ממש לא. את השירים הוא כתב בין לבין. כשאנחנו ישנו בבית, יש שם שיר בעמוד 134. כשאנחנו היה לנו מעקה לעלות בו, לא היה מעקה. כשאנחנו ערכנו ריח של עוגות וסדין לבן, הוא כותב על כך, לא היה לו סדין לבן ולא מעקה. נזכור את זה, שהיום יש בתי ספר למשוררים. בית הספר שלו היה הנשמה שלו. הוא כותב את השירים כשהוא ברחוב מגיל 14, שנת 65 אני חושב, נכון? 65. בשנת 67. שהמדינה עדיין לפני מלחמת ששת הימים. ולפני מלחמת ששת הימים. כשהמדינה אחר כך תהיה באופוריה, אז הוא יהיה בעפריה. והוא כותב, הוא כותב כשהוא עובד, כשהוא עובד בחנות, כשהוא עובד, ואז כששומעים את השירה, חייבים לשמוע. מאיפה באה השפה הזאת? מה נותן משורר שפה? בית הספר? לא היה לו בית ספר. מה נותן לו האינטליגנציה שרוכשים בצורה פורמלית? הוא לא רכש את זה בצורה פורמלית. אבל, והמתח, העזות, הצעקה, בתשומת הלב לפרטי פרטים, לשמות של פרחים, לפרח, לגשם, ללילה, לגוונים של הלילה, רק לאסקימוסים יש לשלג 100 מילים. הוא היה מין אסקימוסי כזה. הוא כותב 50 עמודים על הלילה. והשורות בורחות מתחילת הדף עד לסוף הדף. זה חד פעמי. בקשר למה שאתה אומר, השירה של יחזקאל היא בעצם מצד אחד היא שאבה לתוכה את המסגורות הגדולות של השירה של אורי צבי גרינברג, וברגעים מסוימים אתה מרגיש כאילו השירה היא מלאכותית, יש מליצות מאוד גבוהות, ואנחנו צריכים, ומצד שני אתה מרגיש שיש פה משורר טבעי, אין פה שום מסקה, זה משורר טבעי. השילוב הזה שזו שירה שיש בה מליצות לפעמים מאוד גבוהות, וזו שירה טבעית, הוא שילוב מאוד מאוד חד פעמי, והוא קשור בדיוק בפרופיל שלו, של תינוק שנלקח מבית המשפחה שלו, מהקן הגידול הטבעי שלו, ומושם כבר בגיל מאוד קטן בקיבוץ, גדל בקיבוץ ובעצם סופג שפה, כלים שבאים אליו מהחיצוניות, ואז בעצם זורק את עצמו החוצה מהקיבוץ ומתחיל לגור ברחובות עד שהוא בעצם איכשהו מסתדר. והתהליך הזה שבו המזרחי צריך להישבר ולעבור איזה משהו כדי לקבל את כביכול את הכלים של האדון, אני משתמש במושגים פוסט-קולוניאליים, שמזכיר גם את ארז ביטון שמתעבר, ובגלל שהוא מתעבר אז הוא מגיע לבית חינוך עיוורים ומקבל שם השכלה שדרכה הוא בחזרה יכול לגדול. זה התהליך הזה קרה ליחזקאל קדמי, אבל בגיל עוד יותר קטן. ובמובן מסוים, אני לא יודעת אם באמת להיכנס פה להבדילים הגדולים בין אנדלוסיה ובבל, אבל אין ספק ששירת בבל מאז ומתמיד, גם כולם תמיד עוברים עלינו שאנחנו בכיינים. העיראקים בוכים, אני מה לעשות. גם, לא פעם חברים באו אליי ואמרו לי, גם ניוס יוחנן יושב כאן, אמרו לי, טוב, תביא לנו איזה פיוט עיראקי שמח. אני מתחילה לשיר את הפיוט, משתדלת, מה נבוא הלב, וזה אומרים, זה הזמן שלכם. כאילו העיראקים כל הזמן בוכים. אבל שירת הקינה של יחזקאל היא ממש השירה של נערות בבל,
ולכן היות והשפה היא בו זמנית זרה לו וחובה לו, אז אנחנו מרגישים מצד אחד את המליצות הגדולות, וכאילו מרגישים את ההתפרצויות הטבעיות שבפנים. הוא כאילו מייצר לעצמו מסגרת, ואז הוא נע בתוכה. ולכן הרבה פעמים, בגלל שהוא לש את השפה כמו החומר, כמו שלשים בצג, או כמו שדופקים במסמרים, בבת של מסמרים, אז אנחנו פתאום מרגישים, מה שנקרא בשפה מינוח ספרותי, הליטרציות, זה בעצם המוזיקה שדרכה הוא חוזר וחוזר וחוזר על המילה. שוב, החזרה היא גם הסימן הזה, ולפעמים אני חושבת שהחזרה היא גם הסימן של הטראומה, כי אני מכירה גם מעצמי את הרגעים האלה שבהם אתה מרגיש שאתה נופל ואתה נושר, ואתה מרגיש פתאום שהשירה, המילים, הם הדבר האחרון של רשת הביטחון האחרונה שעוצרת אותך מליפול לתאום, ושם באמת יש את החזרתיות הזאת. אז אני מבקש להקריא אחד משיריו של יחזקאל קדמי, דחותו של אב, בחיו של אב. ואני חושבת שזה אחד הקטגוריות שמבחינות בצורה מאוד חזקה את השירה המזרחית מהשירה ההגמונית, בגלל שבעצם הציונות הייתה מאוד מבוססת על המרידה באב. זה היו בנים שקמו והרגו את דור ההורים. על זה מושתת המיתוס הציוני החלוצי. והחוויה של המזרחים הייתה שונה לחלוטין. כאילו, אנשים שהגיעו תוך כדי ההגירה, הרגישו שרגע, ברגע מסוים, הם מרימים את האבא על הידיים, כמו שהם מרימים תינוק. זה דור שראה את האבות נשברים. ולכן המושג של עקדת הבן או עקדת האב הוא מאוד שונה במזרח ומערב בתוך הישראליות. דחותו של אב, בחיו של אב. הסר לי יאיר כעששית קטנה בליל, כאור השחור, אין אור חזק בליל, כאשר ינחמני המנחם. אין הנחמה להשפלת אבי שלי. כאשר ינחמוני כי הושפל כבר אבי מנדו, אין לי מנחם. כאשר יבוא יום ונפלה אתרת אבי מנחמי, הוא אשר יגיד לי, אל תנחמני, כי אין לי מנחם. בליל השחור בוכות רוחות בשלל קינות רק לעמי. עוברות על פני בתים שם רק המזרחים בוכים, כי החיות ידועות רוחות בתי אבי המזרחיות, הבכי והקינות, כי בשר אדם לא בוכה, הרוח אשר בו בוכה. ובכי אבי רוחות בוכות ותזזית קינות, בליל השחור בוכות רוחות רק לפתחי, ולשכני הרוח הלבי עבדה לבדיל פתחי כה צחקני. בבוא העד במנורות כל הבתים קוות הלהבות, על יצועי מיטות תחורות סדינים, שרועים שכניי, פניהם טובים, מנמנמים וישנים. ורק בבית האחד נדלק האור בבית אבי, כי קם אבי לבכות בסתר הלילי. מראה אבי בוכה בסתר הלילי, אין לו דומה בגילוי הילילי. בנות דרכים, ערים ועמודים גולה אני בליל, ובא אני בנות אלפי בתים לבית האחד בליל. אבי יושב בו בכיסא לשולחן, מורכן ראשו עליו, ובשלולית דומעות עיניו, כי אין תשובה לי לזה הילל, רק את ראשו ליטפתי אז בליל. אך הוא פורץ בחיו כמעיין המתגבר, וגם גואה קולו המקונן כמעיין המתגבר, קולו של אבי אז כמלאך הבוכה קורח ונשגב, קולו של אבי אז כעשיח הרואה, עם השא בהשא. אבי ישן, ראשו נח בחיקי כתינוק, הרגשתי כאביו אני, והוא לי כילדי. מחברו לחיי אבי, אתה ילדי נח, ראשו בחיקי. ליטפתי כל הלילה, שם החולה ילדי, שם החיוור ילדי, חצבת החולי וליטופי יטיב, אמו בליל החולי, אב לא מש ממיטת חולי בנו, אם יקום היום ואם יפול הלילה. אני דבק באבי, בזה נדיר הליל. ילדי, אמרתי, שם הליטופי וחום גופי, ינעימו לאבי וחלומו מכל יסגי. ויתב ליבו בחלומו, וחלומו יישק שפתי ביתו, וימתק לו חלומו בזה הליל, כממתק בפי תינוק. בבית אבי יום, ובדלת חיוור יבוא, כי מבעוד יום ויום. כי יום בית אבי, כליל בית אבי, אור חושך תהום. אור חושך, אור חושך תהום. אור, חושך אשר מפיץ מבור, כלהבת אור חיוור למרעשות מתנר, ופקח אבי את עיניו, ואמרתי, אבא, איך בוקר ידעת וקמת? ויגד לי אבי, לא הבוקר בני, הוא שקימני משנותי. צעקת ביתי
בחלומי היא שכמעט משנתי. אני מדלגת על זה קצת. עונה לי אבי, אל אשר תלך ביתי אלך אני, לראות הקם המוות גואל ביתי, לראות את קבר ביתי ולבכות את אחרון הבכי. ולא ייתה מסע מעיר, ואין מוות בעיר, ואין קבר בעיר, ואחות לעמוד העיר, במסע כל עיר ועיר. בעת הארבעים בוכות כל הדרכים, בנות ערים ועמודים בוכים, בנות אלפי בתים בוכים, בשטפות בוכות כל הדרכים, באות לבית האחד, באות לבית המזרחים, באות לבית הילילים, דרך עמי, דרך המזרחי, בא שם במעגל יום ובמעגל לילה, בנות ערים ועמודים, בנות אלפי בתים, עומד הבית האחד, בית המזרחים, בכי תקוות על נערות בבלי, מסע ארץ ישראלי באישון לילי, אתה אלון הבכי בית המזרחי, שמם בגן ישראלי בשיא הלבלובי, עומד לו בית המזרחי ולא יגאל בבכי, אלא בשכול סופי בית המזרחי. תודה רבה חביבה. הבת שמוזכרת כאן, האישה שעומדת במרכז הרבה מאוד שירים של יחזקאל וכל הספר מוקדש לה, היא מותה אף פעם, תמר. אנחנו תכף נשמע את אריאלה. יוסף, בבקשה. אני אגיד לפני כן, ישבתי איתו בבית ושמנו מצלמה וביקשתי ממנו שאני אקרא. אז הוא אומר לי, ככה קוראים? פה אני אראה לך איך קוראים. ובאמצע שהוא קורא, אני אומר לכם שוב, רק אני והוא לבדנו בבית. באמצע שהוא קורא את השיר שלו, הוא פורץ בבכי. וזה מוסרט. אז במחשב שלי יש קטע שנקרא פספוסים, שבה שמרתי בהתחלה את הקטעים, שזה לא מתאים שבשורר יבכה בתוך שיר. אני... בואו נבכה מבפנים. מדורת הבית. היו ימי בחרותי חנך על האכזב, בו אבן הנשברת בתווי הגעש החרוץ יבש חריצם. לא היה לי בית לשוב אליו ובו אם ואב, מיטה וכיסא, שולחן ומנורה. לא ידיד ולא רע בעיתות רצויים לעת אחי ומכאוב, לעת שמחה ורון. לעת ערב לא שבתי לחיק אוהבים, משפחה וילדים לחיקים אוהדים. אכן איזה השיר השמח בחלקו, אכן, ולי אין כל חלק בנחלה, אכן ואכן. לא אשוב הביתה לעת כל השבים, שבים הביתה, לעת ערב, רצון טוב בכל. לא דמדומים לי בפעתי גינת הבית, לא דשא ועץ לעת זו להישען. רק רציתי לשוב לעת ערב, ככל השבים. לרוגע בית ונחלה וקרובים ואהובים. גם בקטה לא הייתה לי ואמרתי, דייני, רק אששית ושולחן בא להניח ראשי שם. כזר סבבתי בחוצות עריי, בחובותיי, בבתיי, בעמי, ולא חבעל בעמי. אין מרגוע בתים לי בבואת מטבחים, ברווחת סלונים, בפי המנורה המאירה באהיל. אין שחור מדרגות ושחור מעקים להקביל לפנים, כי חוזרים עמלים בכל הבתים. לא בני בית פותחים לי הדלת בחדר מדרגות להאיר לפנים מהבית בפנים. כל טוב יושבי מכפסות לא ידעתי, רק לבוא בעירי ובחדרי ולהביט בם ידעתי. הכיסוי הצבעוני לספת הטרקלין לא קידם את הלכת גופי הבא משעון ודרכים. לא לי
לכוח בישול ועוגה הנאפת זה אתה בידי הנשים העמלות לי ורק לי אין כתף למשענת ראשי כבכל הבתים, כבכל העמים שהיו ואינם בכל הזמנים לא לשבע שלוות תריסי הבית בדרכם תדיר ברוחות וחדריו מוארים בשלוות טריקות חליפות כמה רציתי להרגיש תכונת אחד בבית ריחות המטבח, ריחות האמבט, בגדים חדשים בארון כמה רציתי להרגיש המולת בני בית ואני בתוכו ובתוכם להרגיש ולדעת אותו ואותם לא היה לי השולחן הארוך זכור המפה בחילים יפים בניחוח הבישולים, בגדרות, בסבים בם, כולם לא היה לי מראה הפנס התלוי ברחוב, בפרוס ערב ליל מחלון בית מואר ופתוח חלונו לא לי כל הסירים הנשטפים בכיורים, במטבחים העומים, בתכונת המבשלים, בבתים לא לי כל שעונים התלויים ברגיעת הבתים ומנעימים צלצולם לעיתות דיוקים בבתים אין יד שלבה מציעה עיקר וסדין לבן במיטת הבית ונעלי בית חמות לא תשים בשטיח הבית אין יד שלבה לתקל לי חפתור החולצה לאור המנורה בחדר השינה בבית שלב לא ידעתי נפשי מחמלה לביתי שהיה לי ולא היה לי לא ידעתי נפשי מחמלה לשקמותי שבית להם ולא להם רק רציתי בית לשוב אליו ואת כל השבים שבים הביתה והתחושה הזאת של האלי ושמה הוא מודל והוא מצטט במדויק ממה שכתוב על אלישע בית, כיסא, מנורה, שולחן חדר המצוקה הבית המזרחי עם האב והאם ומדורת הבית הבית שאיננו והאב והאם הדמויות האלה שיחזקאל מקדיש להם עשרות עמודים הפואמה על האם 30 עמודים הפואמה על האב 20 עמודים הפואמה על הבת אבל היו אנשים שהיו לו בית ביחזקאל כמו משפחת עוזר וכמו חביבה ואני בכל מיני דרכים אחרות ואנחנו רוצים להזמין עכשיו את אריאלה אריאלה אחותו של המשורר אריאלה בסדר? יש לך את הכוחות? כן, נתתי משהו אז כן, נשמח לשמוע מה? נשמח לשמוע, בואי את מכובדת ולאחר מכן נבקש משלושה אנשים יקרים מאוד נוספים לא לפי סדר חשיבות גם כן לבוא ולומר מספר מילים ונחתום בסרט קצר שנעשה על המשורר ודברים אחרונים שם חיבה נולדנו בשכונת מחנה יהודה בירושלים רחוב היבוק שכונת הכורדים היה בינינו רק שנתיים הבדל ואימא הייתה אישה מאוד עדינה שעת יום ואומללה מאחר שהיא הגיעה עם אבי לירושלים בשנות ה-30 היא נותרה בודדה ועטובה וכל משפחתה הענפה נותרה בעיראק והגיעה לארץ רק בשנות ה-50 מצבנו הכלכלי היה מאוד קשה בגלל שכמה שנים לפני שנולדנו אבי ירד מנכסיו הרבים שכללו חנויות במחנה יהודה בניין שהוא בנה וגם לירות מזהב שסבי בעיראק נתן לו לפני עלייתו ארצה בגלל עסקים כושלים הכל ירד לתימיון והוא בכלל לא תפקד לא כאבא וגם לא כאב כבעל לכן היה לאמא שלי מאוד קשה
היה לה מאוד קשה איתי ועם יחזקאל, כי תמיד כל הזמן רצינו שהיא תיתן לנו 5 גרוש, 10 גרוש, לקנות ארטיקים, שלגונים שקראו להם אסקימו. והיא בירושה רב הייתה מחזיקה אותנו, את יחזקאל על יד אחד ואותי על יד שנייה, והייתה שרה לנו תאומים, יתומים, תאומים, מרוב ירוש. וכשיחזקאל היה בן 4, אחותי... כשיחזקאל היה בן 4, אחותי הגדולה שהייתה חברת קיבוץ פלמח טובה לקחה את איקי לקיבוץ, וככה נפרדו דרכנו, הוא בקיבוץ ואני נשארתי עם אמא. אבל היינו מאוד קשורים אחד לשני, בעצם אף פעם לא נפרדנו, כי תמיד היה בינינו קשר מאוד עמוק, שקשה להדביר אותו. כל מה שהוא הרגיש גם אני הרגשתי, תמיד היינו קרובים זה לזה. ואז בגיל 12 גם אני הלכתי לקיבוץ, לחברת נוער בקיבוץ בית אלפא, ובגיל 14 היה לו משבר של גיל ההתבגרות, והקיבוץ שאהב אותו מאוד לפני כן, מיד הרים ידיים ולא רצה לטפל בו, כי הוא לא היה ילד שלהם והוא נזרק לרחוב, ומאז הכל היסטוריה. גם אני עזבתי את הקיבוץ, ומאז הוא ליווה אותי בדרכי כאישה צעירה וכאימא. היה לו לב של זהב, והוא תמיד ניסה בכוחות הדלים שעמדו לרשותו לעזור לכל מיני חלקאים ונתקעים שנפלו בין הכיסאות, ואף אחד לא היה אכפת מהם. וגם לי שהגורל גם לי, עליי לא שפה, והייתי אישה מוכה, הוא ניסה לעזור לי בכל דרך ועד היום. לכן הפרידה מאוד קשה עליי, כאילו שעקרו עבר, עבר מגופי. כן. מדי פעם גם התווכחנו והוא היה תורק לי את הטלפון, אבל תמיד חזרנו לדבר. ודיברנו על הכל, ספרים, סופרים, מוזיקה שהוא מאוד אהב. בעיקר שירים של פעם, שירי ארץ ישראל הקטנה והטובה, שירי שנות השישים המתקתקים. ולכן קשה לי מאוד הפרידה מאיקי, יחזקאל מאוד. אני בטוחה שעם לב זהב שכזה הוא נמצא עכשיו בגן עדן. יהי זכרו ברוך, אחותו אריאלה. אני מתפרץ ככה כי אי אפשר להכיל כל כך הרבה היחס שלו ממש לזולת, למתן שלו בסתר ובגלוי, ובעיקר בסתר. הבן אדם הזה נתן לאחרים בצורה שאי אפשר לתאר, וכנראה שגם כן עדיף שאני לא אגיד מה וכמה ואיך. ובכל פעם שהייתי אומר לו, אל תיתן, איך אני אאסוף בשבילך כספים אם אתה כל הזמן נותן? תדאג לעצמך, תתקן את זה, תיקח את זה, אומר, ככה אני. זהו, עובדה, לא היגיון. אני עוזר, אני רואה מישהו מסכן, ופעם הוא התקשר אליי באמצע היום, בוכה בכי תמרורים. אלחי, אני ראיתי עכשיו חתולה נדרסת. חתולה נדרסת וירד גשם, הוא מספר לי, וגררתי אותה הצידה. אחרי שהיא נדרסה, ואני מקווה שהיא תהיה בסדר, והוא הזיז אותה הצידה, ושם עליה איזה קרטון. אדם שאין לו שום אמצעים ושום יכולת, והוא מתקשר אליי בוכה, מדבר איתי 3 דקות, אומר זה, הוא רק רציתי להגיד לך את זה, ומנתק את הטלפון. לא יכל להכיל את ה... המשורר הרצל חקק. בבקשה. ערב טוב. יחזקאל קדמי, חברנו, אהובנו, עלה לגנזם רומים בחודש אלול, כמה ימים לפני פרשת ניצבים. אני רוצה להתחיל את הדברים שלי על יחזקאל קדמי בניסיון למצוא פשר, איזה קשר בין הצירוף הזמנים הזה, מהדמות של המשורר לבין המילה ניצבים, הפועל ניצבים, כמו בני ישראל ניצבים,
באותה פרשה. מה פרשה המילה ניצבים? אחד היום אחד את הפועל הזה. והיום את חנה למשל, שהיא מגיעה לשילה, שהיא מציגה עצמה לפני אלי, היא אומרת, אני האישה הניצבת ממך בזה. וחנה היא מדברת, יש כאן דיבור ללא מילים. ניצבת, נכוחה, עומדת על המשמר, ניצבת. מתעקש לקבל את שלה. רואים את גם פרשת שמות, מרים, ותתצב אחותו, שהוא ניצב, נפעל, עומד על המשמר, גם פיוטי סליחות, בפחד לפניך ניצבים רוחים על המשמר. יחזקאל קדמי ניצב. הוא ניצב על משמרתו, הוא ביקש כונן על אחותו הרחלה, מכונן, מגונן, כחנה, כמרים, מנסה בכוחו הדל להתפלל, להינווה, עד שפתיו נאות, וקולו בקושי נשמע. ספר השירים שלו פותח באותו רקוויאם, אני בוכה, אני מקונן, או איזה בכי, או איזה קינה, ביסוד הבוכים במתוחת הבכי אני מבכה. מאז שיצא לאור, פגשתי כבר פעמים, לראשונה ב-1995, ביקש ממנו כתבי יד שכתב אז לאחר הספר, להשלים ניקוד, להביא כתבי יד שלו לכתבי עת שונים, ואכן שירים שלו פורסמו ב... משיב הרוח, מאוזניים, הפריון ועוד. קצתי אז רשימה על ספרו בשם בכי צורי באדמת העולם שפורסמה בהפריון וגם במערכה וכן באינטרנט. בספר השירים שלו, רחלה מזרחי, שמענו את הקהילה ואת השבר מתוך מתוחת החלקאים, מתוך שמועת הלא שייכים. מי שקרא בשירים רגיש את כנפי המלאך של המשורר את הניצחון של המילים והרוח. בשיר חוג הלילה הוא כתב, לילה לילה אני בא מאדמת העולם ורקיע העולם. אין אני בעת היא אותו אדם, אדם אחר אני. לשמיים, בלילות ניגון, כל הניגונים כולם בעולם. זה ארץ שירתו, משעות תחתיות. קדמי ניצב ברוך, נסע דברו ללא מורא. קם לזעוק מן הפינות הנדחות, קם לשאוב מהן נשמה יתרה. נוסע עד גבו שק של יגון וסבל, כמו היה עבד השם של ישעיהו הנביא. קודם הזכירו את זה כאן. הוא זעק, לוהד יגוני, לוהד גופי, לוהטות מילותיי. נביאי ישראל ידעו תמיד להטיף נגד עוולות חברתיות, נגד עושק דלים, יתומים, וכמהם הוא קם. הוא אומר, אני בוכה ומקונן, ובחיי וקינתי על רחלות מזרחיות. ארץ ישראל הייתה לארץ הבכי. והוא הבוכה רחלות, העשוקות, הוא היה עצמו, והוא מצטט שם, כרחל המבקה את בניה, בכי תללים, תנחומיה, בכי תמרורים במסתריה. הלילה המסתורי והנסתר, הכל מאיים לבקר את שלוות העולם ואת הניכור. הוא כותב, אז נראה לי הלילה הזה כמו ילד קטן בוכה. ואמרתי לו, כמו שאומרים לילד, מספיק לילה. אל תבכה כל כך, רק קצת בוכים. אבל אני לא יכול לעצור את הלילה בבכיו. גם אני עצמי בוכה כל כך כמו ילד. כתבה עליו במאי 91, נחץ את הספר, ראינו בעיתון כל ירושלים, הוא סיפור על קיפוץ צובה שהשליך אותו כילד חוץ על חיים כנבד, כאומלס, הוא אמר, אני מרגיש כחיה נרדפת, הוא אמר. הוא סיפור על שנים שבהם הוא אוכל במוסדות גמ"ח, רכישה של ספרי שירה ופרוטות שצבר, הספר השם שלו הוא אמר, אני רואה בו יד הנצחה לדור שחווה את הגאולה והעצמאות ויחד עם זה את השבר הגדול. אני מרגיש כמו ברנר. גם לי לא נתנו את זכות דיבור, לא נשאר לי אלא לצעוק צעקה אחת גדולה. ברעיון הזה הוא גם, רואים את הידע שלו, הוא דיבר על מנשי חיים, הגיבור של יעקב מישור, רואים את היחס שלו לעוני. הוא אומר שם, הוא מתאר את ההתארגרות של מנשי לקפצנות, הוא אומר שם ברעיון, מהרגע שנכנסת לעולם הזה, אינך יכול לצאת ממנו. ואני אשאר לפרשת ניצבים, לקשר בין הזמנים. אותה פרשה כתוב, לא איתכם לבדכם אני קוראת את הברית הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום. הברית הזאת של השירה מחברת את הכל בצעקה של יחזקאל עדיין מהדהדת. את אשר איננו עמנו פה היום. גם שאינך איננו, אינך פה עמנו היום, יחזקאל, אתה כאן. למילים שלך יש כוח לחצות דורות, להמשיך לחיות, להשפיע, לרגש. אתה כותב, אין צועק ברחובותיה. ישקוטו בניה צדיקים כולם לדורות דורותיה. יחזקאל, הצעקה שלך נותרה ברחובותיה. ירושלים שלך זוכרת אותך כי נגעת בה. כי ידעת לזקק את הסלל. ובאוויר שיריך ניצבים. ניצבים על המשמר.
הצעקה שלך לא תניח לא תרפה, בוערת כתפילת תמיד. צופיה, יקירתך הכואבת, הרחלה המזרחית, והיא לא תשכח לעד את שירתך הנצחית. תודה. הרצל, תודה רבה על הדברים. תודה רבה רבה. אנחנו, אני כל הזמן חושב על הדבר הזה שירושלים כאן מאחורינו, החומות, וזה כל כך סמלי ליחזקאל, המשורר של חוצות ירושלים, וההזדהות שלו עם ירושלים הייתה מרבית. הוא חווה אותה כגיהנום. בעיקרון השם של הספר הבא זה גיהנום ירושלים. יש אפשרויות אחרות, אבל... וחביבה הזכירה את, את השיר שהכניס את יחזקאל לשירה. אז השיר שהכניס את יחזקאל לשירה, שהוא מצא במסגריה במחסן הברזל אצל אחיו נג'י שיושב כאן ביום העצמאות, היה השיר של הצג בזכות אם ובנה בירושלים, שמתאר את האם שמגיעה מהגלות, מייצגת את עם ישראל, האלגוריה, והבן שנלחם ומת בערי ירושלים. ויחזקאל בעצם חווה את עצמו כלוחם מערכות ישראל השנייה, וגם הוא נפל, והתמונה שהוא דרש שתהיה על פתיחת הספר הבא היא אם שמחבקת את בנה ממש כאן, ממש כאן, ממש כאן, על רקע מגדל דוד. והוא ביקש מצייר בשם בצלאל אלפיה, שעד היום אני לא יודע אם הוא יודע שיחזקאל נפטר או לא, והם הצליחו להשיג אותו, אבל הוא צייר לו במיוחד מה שהוא רצה, ויחזקאל התעקש, והחזיר לו את זה, ותיקן אותו, וצעק עליו, ובסוף היה מה שהוא רצה. החיבוק הזה, האוהב. אנחנו דיברנו על הבית, אז אחד הבתים שהיו מאוד משמעותיים בשביל יחזקאל, זה הבית של משפחת סוויסה. הרב סוויסה, אני רוצה לכבד אותך לומר לנו כמה דברים. הרב אברהם סוויסה, שכנו של... של יחזקאל, שהיה איתו הרבה מאוד, הרבה מאוד בשנים האחרונות. תודה שהגעתם. גם קיבל בעיה. קשה לדבר על המנוח. יחזקאל היה לי... כאבינה וכאח. אני אספר רק סיפור קצר, איך הכרתי אותו. לאחר מכן נקרא קינה שכתבתי לו, קינה חרוזה שכתבתי עליו. יום אחד, כל הזמן, כל יום היה מתפלל איתי בבית הכנסת. אבל הוא היה מצטנף בתוך הקונחייה שלו, בצד, לא נפגש עם אף אחד, לא מדבר עם אף אחד, לא מתקרב לאף אחד, וגם אף אחד לא יכול להתקרב אליו היה. כי הוא יושב בצד ולא נותן אף אחד להתקרב אליו. ויום אחד, זה היה בחג סוכות, ראיתי אותו אחרי התפילה, אני ניגש לכיוון הבית שלי, והוא הולך למדרכה שנייה. קראתי לו. לא, מה פתאום, לא זה. בוא אליי חמש דקות. לא, אני לא מוכן. בוא אליי חמש דקות, אני מבטיח לך כוס קפה ותלך. הוא נכנס. מרגע שהוא נכנס זה לקח 3 שעות או 4 שעות. ישבנו ודיברנו וראיתי בו דברים מפליאים. אני לא האמנתי. האדם הצנוע הזה שיושב בפינה בבית הכנסת, שאף אחד לא מתקרב אליו, הוא לא מדבר עם אף אחד, והנה הוא מלא מלא וגדוש. אני סיפרתי את זה אחר כך בבית, ומאז כל יום הייתי מביא אותו אחרי התפילה, נכנס אליי הביתה, יושב, שותה כוס קפה, מדבר, והולך. הייתי מתחיל איתו את היום בנצח חמה בבית הכנסת, ולאחר מכן שהוא בא אליי הביתה, ובמשך כל היום זה טלפונים, ייעוץ, מתייעץ על כל דבר, כל צעד ושעה שהוא עושה, ובערב כשאני מגיע, מיד הטלפונים מתחילים, ואני קופץ אליו, או שאני רואה כשהוא מתקשר אליי בשעה 10-11 בלילה, אז אני אומר, כנראה משעמם לו, אני אומר לו, בוא אליי, אני יושב על המחשב בין כה וכה, בוא תשב איתי. ואז היה בא, נותן לו לאכול, כי אני יודע שהוא לא אכל, נותן לו לאכול, לשתות, יושב איתי, מדברים, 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 אפילו לפעמים הייתי נרדם על הכיסא או על המחשב, והוא היה מדבר, והוא לא העיר אותי,
ראש העיר יושב, לוקח את הספר שלו, הספר שלו תמיד היה אצלנו על השולחן או בספרייה, אתה לוקח אותו וקורא וקורא. גם את הדפי פרשת שבוע שהייתי מוציא היה קורא בשקיקה. מאז זה כמעט 10 שנים. כל הזמן, זה משהו שלא יכולתי להיפרד ממנו. היה קשה לי מאוד, אני חושב שאני היה גם האחרון שראיתי אותו, זה היה באותו בוקר. שראיתי אותו בתפילה, דיבר איתי לאחר מכן, והלך הביתה. לאחר מכן היה איזה ויכוח בין השכנים, הכל, הלכתי, רגעתי את המצב. הוא רצה לבוא אליי הביתה, התחלנו ללכת, אחר כך הוא אמר לי, לא, אתה הולך ללימודים, אני לא אפריע לך, מאוחר. וידעתי שהוא הלך הביתה, והלכתי הביתה. כל היום ניסיתי להשיג אותו, והסוף ידוע. הפסוק שכדאי להתחיל, שכדאי לי להתחיל בו, שיאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך. לא יאמן. הוא הכיר אנשים מכל קצווי, כמו שאמרו פה, מכל קצווי הארץ. מהצפון עד הדרום, הוא הכיר אנשים, הכירו אותו, התקשרו אליו ודיברו איתו, על אף כל הטריקות טלפון וכל ה... אני סבא זה, אני חושב יותר מכל. ובשבוע האחרון שלו, אני לפני כחצי שנה, לא, שנה כבר, קניתי לו תפילין. למה? כי הוא ראה שקניתי לבן שלי תפילין לבר מצווה, אמר לי, מה הייתי? תראה, אין בעיה. הלכתי, קניתי לו גם תפילין, הבאתי לו אותה. הוא הלך, ראה שהרצועה ארוכה, גזר אותה. גזר אותה, הייתה קצרה לו, עכשיו הוא התבייש. אז הוא בא אליי, אומר לי, מה אני עושה? אני צריך להחליף את הרצועה. אין בעיה. לקחתי לו אותה, החלפתי הרצועה. בשבוע האחרון, הוא בא אליי, אומר לי, אני מתבייש להגיד לך, אבל פה הרצועה נפתחה לי. ולא נעים לי, וזה קשה לי, וזה... לא, אין בעיה. אבל אני לא אחליף לך. אתה תלך למומחה ביותר, תקנה רצועה שהתקינו לך, אני מוכן לשלם. כי אני לא מתעסק עם הדבר הזה. הוא חשב שאני אמרתי לו, אני לא מתעסק איתך, אני אתן את הטלפון, לא רוצה לדבר איתי. ראיתי יום אחד, יום שלם, הוא לא מדבר איתי, בבית הכנסת, מיד אחרי התפילה ברח, הבנתי שפה משהו קורה, הלכתי לה בביתה בערב, אמרתי לו, מה קרה? אז הוא אומר לי, מה? אמרת שאתה לא רוצה להתעסק איתי. אמרתי לו, לא קרה העניין, אני הסברתי לו, הכל אומר לי, סליחה. ואז באמת הוא הלך והחליף את הרצועה והכל. טוב, הקינה. בקינה הזאת אני הכנסתי, התמעתי כל מיני דברים שהיו במקום לספם. הנה עברו חלפו להם ביעף ובנידוד עפף 30 יום. מעט ילקח מאיתנו האיש יחזקאל היקר בערבו של יום. הזמן כדרכו אמנם עובר חולף מאיתנו מבלי משים, אך הכאב העצום שבתוכנו אינו משווה אותנו מאוד מאוד מעציב. זאת כי עדיין אין נתפס בתודעתנו גודל החיסרון והאבדון, וגם אם נרצה איננו יכולים לעבור לסדר יומנו ולנהוג חידלון. האיש סיגל לעצמו דמות מסתורית וביטול עצמי מחד, ואלו שזכו להתקרב ראו שדמותו הייתה חדה וברורה מאידך. עצמאיותו הייתה נסתרת מעיני כל, ומכולם תפס הוא מרחק. חוכמתו וכישרון כתיבתו נודעה לאלו שסביבו עליהם נתמך. ענווה הייתה אוצרו, שהגאווה הייתה בזויה ורחוקה מאיתו. אף שפעמים הפסיד מכך בחייו, גדל כבודו והכרתו באחריתו. לא פזל ללבוש מעדנות ומחלצות אדורות לפי מדרגתו, הייתה תמיד, היות שתמיד הרגיש את שעבר עליו בחייו, בגופו ונשמתו. לא בזבז רגע מחייו, ישב ולמד והרחיב ידיעות ולזמן לא שט, ומתוך בדידותו, ואין לו למי לספר, אמר לשירה, אחותי את. מקצת שיריו התפרסמו והביאו אותו לשם נכבד ולתודעה, אך הוא בחר בכבוד וכימס בו ככל שיכול, כי להשם התהילה. האיש שינס מותניו, קיבץ מעותיו, וספר יצא לאור בשירותיו, בו התמיע ושזר חוליה לחוליה בשרשרת תלאותיו ויסוריו. האיש כשמו של הנביא חזקאל היה לאור ולקורא ברמה,
את קולה של יהדות המזרח פרסם ככתיבה וישיר בירושה. עוד שירים רבים שעדיין לא ראו אור והם עדיין על הכתב, כשהתפרסמו בעתיד יראו הכל מי הוא העומד מאחרי המכתב. מה יקרו הן מילות השירה אשר כתובים בשפה גבוהה, הראות החוכמה הנסתרה שהייתה ירושתו ובאו אלינו למללה. ומי שיעמיק ויקרא מקצת יכניס עצמו לסיפור חי ומיוסר, שאת מהלך חייו ויסוריו הרבים הביא ללא משפט מיותר. בשנים האחרונות התחזק האיש יותר ברוחניות כדת המלך, וצמאון לגם כל טיפה מהמגע שלפניו כעבד לפני מלך. פעמיו רצו לשמוע קושי אור ודרש על אף הקושי הרב, שכן ליבו קשל ונשמתו נעדכה עד כדי החייאה ולידה מחדש. כשהגיע תאריך ההחייאה בחר לעשות מיד סעודת הודיה להשם יתברך שהצילו והולידו מחדש ונעשה כבריאה חדשה. מידה טובה נוספת שהייתה לו כאוצר, החסד והנתינה. לא בחל, קיבל סדבה ושמחה רבה לתת ולשמח יתום ויתומה. משקים ומעריב היה לבית הכנסת והוא הראשון בבאים, משלים מניין בשלושה מוקדים והיה הוא לאחרון היוצאים. בכל כנס סופרים שהוזמן להעלות מכתביו ומפרי עתו, מיד שאל ראשונה האם יש חילול שבת בכניסתו ועצתו, ולא פעם ביטל השתתפותו על אף רווח תקשורתי ופרסומי, שכן את יוצרו לא יכעיס ולו פעם אחת עבור תשלום חומרי. יחזקאל האיש יחסר לנו מאוד, כי עבדה, עבדה היא ואין לה שיבה, ובביאת גואל צדק במהרה נזכה להתאחד עמו ונהיה לאגודה. צר לי עליך אחי יחזקאל, נעמת לי מאוד ואתה הייתי כאבל, היית מבני ביתי ומיושבי שולחני בכל עת ועניין ללא הבדל, מזכירים תמיד כשמך נקשר בכל שיחה או קריאת מלל, בכל נקישה בדלת נשמעת הקריאה מכל צד תפתחו ליחזקאל. יהי זכרך ברוך. תודה. תודה הרב סוויסה. שלומי חתוקה, המשורר. אחד הדברים המרגשים שקרו בשנים האחרונות זה העברת הלפיד. העברת הלפיד מהדורות הקודמים שליוו את יחזקאל, שזה סמי, שלום שטרית וחביב הפדיה שנמצאת כאן, ויוסף עוזר, והצעירים, אני ששמחתי להיכנס לעניין הזה, והמשורר שלומי חתוקה, וחבר'ה צעירים נוספים שהתחברו לדמות הזאת, ובעצם, כמו שמי אמר כאן מאוד יפה, הרצל אמר מאוד יפה שהצעקה ממשיכה. הצעקה שלך לא נדמה, היא ממשיכה. בת קול אמרה לי אתמול, תוריד את האש. תוריד את האש. חשבתי זה באמת הזמן לפני שיהיה מאוחר מדי, לפני שיש שריפה שתופסת כל עצים ועלים, שריפה שתופסת בבשר ובבתים, לפני שתצא משליטה ולא יאכלו לה כל המים בעולם, לפני שתאבונה יגבר על יגיונה, לפני שיהיה יחזקאל. זה מעמד לא פשוט. פגשתי את יחזקאל בפסטיבל המשוררים במטולה בפעם הראשונה. לאנשים יש סיפורים על הפעם הראשונה שהם ראו אותו, ולא במקרה, זה באמת איזשהו סוג של התגלות. יש אנשים שחיים בהווה והעוצמה של הנוכחות שלהם היא מאוד גדולה. היינו באותו אכסניה או בית מלון או איך שזה לא יקרה, והגעתי וראיתי מישהו שבודק עם המתקדים של המלון, הכנות לשבת, הוא רוצה ג'חנון לשבת, ואם זה יהיה בשעה, כי הוא לא יכול לעשות את זה אחר כך, כי אחר כך זה כבר שבת,
מישהו שנראה די תימני עם כיפה, אמרתי מי זה כאילו, זה פסטיבל המשוררים פה, אני לא אגיד סדום ועמורה, אבל בא לי פה לחגוג. למה נבאס אותנו פה ועם כיפה וזה? ולקח לי זמן גם להבין שאני רואה את עצמי בעצם, ולהכיר אישהו כמו כדורש גדול. ובאותו זמן, אפשר להגיד, אנשים פה מכירים כבר את יחזקאל, הם התוודעו לעוצמה של המילים שלו, ולא רק לעוצמה, לדרך שהוא בחר בה. והרבה פעמים שאלתי את עצמי, כל הכאב הזה וכל הטרגדיות, והם באמת נוכחים, אבל אני רואה את האנשים מנסים לצחוק, מנסים לחייך, מנסים להמשיך הלאה, במיוחד במיוחד מזרחים. במטולה היה לי מפגש, היו לי שני מפגשים משמעותיים, אחד זה איתו, השני עם חטוף, עם מישהו שהוא ככל נראה תימני, שנכתב בשנת 44, והוא לא יודע מי אמא שלו, והוא לא יודע מי אבא שלו, הוא הגיע למטולה. נפגשנו שם וניסינו, כאילו, זה היה התחלה של ניסיון לחפש את המשפחה, והוא אמר לי, אני לא צריך את זה בשביל עצמי. אני אצלי הכל טוב, הוא באמת היה גבר מאוד מאוד מרשים, ונראה גם מאוד חזק נפשית. יש לי משפחה והכל בסדר, קיבלתי את כל מה שאני צריך. גדל במשפחה אשכנזית כמובן, אבל הוא אומר, אם יש איזה אנשים שמחפשים אותי, אם יש איזה אמא שלא ישנה בלילה, אם יש איזה אחים שרוצים לקיים את הצבא של ההורים, אז בשביל זה אני מוכן להיחשף. והשני האנשים האלה שהם בעצם כמעט אותו דבר, אבל משהו אחר לגמרי, וכמו שאמרתי, כשאני ניסיתי לחשוב איך יחזקאל באמת בא ורושם את כל הטרגדיות האלה שבאמת קיימות בכל כך הרבה משפחות, פגשתי באותו זמן כל כך הרבה משפחות, והבנתי שהוא עושה תיעוד מסוג אחר. הבנתי שהרבה פעם אנשים מחייכים מפחד מהקושי הזה להסתכל על התאום של הטרגדיה המזרחית פה ולהביט בה בעיניים מפוכחות, והוא לא פחד לעשות את זה. אני אקריא עוד שיר, אני מצטער שקורא את זה מהפלאפון, כתבתי בדרך ולא לי זמן להעתיק את זה. יחזקאל, היית ססמוגרף של כל הכאבים בלב, של כל הצעדים שעשו את הטעות, של כל הצעדים שפסעו לכאן. היית ססמוגרף, רשמת בדממה את כל הפשעים, את כל התנועה של מי שנקברו. היית ססמוגרף, רשמת רעידות האדם, כמו מחה דקה ורגישה של פטיפון שהעולם מסתובב תחתיה. השמעת לנו את הלחישות והזעקות, והמחת נשברה, ועכשיו אחריתה תשאיר אותנו עם הזיוף של העולם הארור הזה. משתתף בצער המשפחה. תודה על הזכות להכיר אותו. אנחנו מתקרבים לסיום. נצפה בסרט שנוצר על ידי תלמידה של חביבה בהנחייתה. חביבה חיבקה את יחזקאל וערכה אותו לסמסטר שלם במכללת ספיר במסגרת קורס שהיא העבירה כדמות להשראה ליצירה. בסדר? השיחה שהתנהלה וכל מה שיוסף הוא מספר שאת כל הרי ירושלים וכל פינה ופינה הוא מכיר ברגליים כיוון שהוא היה באותו אזור, בקיבוץ. אני סתם מספרת כדי להעביר את הזמן. הוא גם ישן שם ביער. הוא ישן לפעמים ביערות והוא כל הזמן היה הולך, וזה היה אחד האירועים הכי משעשעים שאי פעם הייתי בו. זה בעצם הייתה הפרידה היותר משמעותית שלי ממנו.
בערב הזה. נסעת את זה, יוסי. דווקא את הנסיעה הזויה הזו, אבל זה היה ממש הנסיעה מטורפת. אבל השיחה שהתנהלה שם הייתה באמת... בכל אופן, אני רוצה גם להגיד את הדברים שאמרתי גם ברגע הראשון, ששמעתי שיחזקאל הסתלק מאיתנו, וזה בעצם שהשם שלו יחזקאל, כמו יחזקאל הנביא, יחזקאל הנביא, אחד הדברים המדהימים בנבואות יחזקאל, שהאסונות שנופלים עליו, או כשאלוהים מודיע לו שהוא לוקח את מחמד עינו, את אשתו במגיפה, אז הוא בעצם אומר לו שמה שהוא יכול להגיד לעם ישראל זה אני מובטחם. מה זה אני מובטחם? אני האות ואני הסימן שלכם. ואני חושבת שבן אדם צריך להיגרר לנקודת האפס, ולאבד את כל האחיזה במציאות, כדי שמה שקורה לו בגופו יהפוך לסמל של המציאות של הכלל. כלומר, כמה איסורים אדם צריך לעבור, וכמה אובדן במציאות הממשית של החיים שלו, כדי שבגלל אובדן המציאות הזה הוא יהפוך לאייקון ולסמל שמסמל את המציאות של הכלל. וזה, זאת לא ברכה, זאת מכה, זה כאב גדול. אבל בכל זאת יוצאת ממנו את הברכה של השירה, אז אני לא יודעת מה לומר על זה, אבל אני יודעת שיחזקאל מבחינתי הוא ממש שמרגישה אותו וחשה אותו קרוב למקום הזה של, של הכאב הזה של הנביא יחזקאל. שרבט מנורת ערב, דמדומי ליל קיץ קסום, לא תניחני לנפשי השרועה בליל יום הסער, כעל יצועי מיטה בחדר שרוע גופי החלום, באפלת החדר אור ירח מלא העומד בחלום. עיניי פקוחות, גופי חם, משפחתי ישנה לידי, קדחת העצב בנפשי, חושם עיניי בהירים, אינם בהירים עוד. אוהב אני את משפחתי, כאשר לא אהבתי ולא אהב, השני בטום, כל עולם, ככפיר פעמות, כחטא עולם, שרבת תפוצה לשומע כל הרחש הלילי הכאב, אל תת מיטות. טוב, אני חושב שנעצור כאן. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולכם שבאתם. תחפשו אותו ביוטיוב. תחפשו אותו בלבכם. ואנחנו בעזרת השם נעמיד לו מורשת ראויה. ערב טוב, חורף טוב. תודה רבה.